יש לה אבו אחמד דם על הידיים של 116 ישראלים. הבן זונה רוצח. בן מוות! אנחנו הולכים לסגור אותם חשבון. שומח לחזור לזה. זה חזק ממך, יגאלי. זה רואה מורכב, מלא אנשים, כניסות יציאות, אני צריך שמישהו יהיה בחוץ. איך לי לא נצלח מלחום? מה אתה תפיר, חדם מה יש מלחק? חדם נצלח. ג'אש! انا بحكي بسمع ابو احمد فاودا ريشون ب10:15 بي اس او وعشان بي اس في او دي